شو اللي صار بنتنياهو وقت خطاب ترامب بالسعودية؟ انخزع، انفضح بعد ما أمريكا شيكابيكا لعبت نتنياهو على الشناكل. أجا يدور على صورة انتصار قدام الإسرائيليين وترامب ويعملهن سوربرايز مستر دونالد ترامب. كانوا حاولوا يغتالوا محمد السنوار الأخ الأصغر ليحيى السنوار بخان يونس. الصاروخ بالمستشفى الأوروبي حفر حفرة غميقة بالأرض، كسفوا غرفة الطوارئ. 28 شهيد يا عالم، وبعدهن لسه بيطلعوا كمان شهداء من تحت التراب. وبالآخر قالوا إحنا مش متأكدين إنه أصلا كان بالمستشفى، وانقلبت خلاكهن وبوم ترخ بعز نشوتهن الحوثيين شلوهن بالصواريخ على القدس ومطار بن غوريون. قاموا الإسرائيليين قعدوا يحرضوا ويقولوا الحوثيين ضربوا صواريخ فوق راس ترامب بعز خطابه. عزا نسيوا إنه اتفاق ترامب والحوثيين مالته كشلهن وما خص أبوهن فيه، وصاروا جهابذة التحليل يتساءلوا إذا ضربات الحوثيين من اليمن إلها علاقة بمحاولة اغتيال محمد السنوار ولا لأ؟ هل كانت رد على محاولة اغتياله ولا لأ؟ وضاعت الطاسة. شو قالوا بالعبري عن عزا عليك يا ليلى؟ مش رح تحكي عن استشهاد زميلنا الصحفي حسن صليح؟ اغتالوه وجريح بمستشفى ناصر. شو في بعد حكي ينحكى؟ بالعبد الحين اسمع ايش حيصير اول يوم ما هيستشهد فيه؟ ساعتين زمان بس بعد الدفن ما حدش بالزفن. شو قالوا بالعبري عن محاولة اغتيال محمد السنوار؟ بسم الله، الحلقة طويلة، خليكوا لآخرها عشان نحكي عن صواريخ اليمن. وكمان ملحوظة، مبروك يا سوريين، افرحوا، بيلبك لكم الفرحة عقبال فرحة أهل غزة. ערב טוב, אנחנו היום כבר במהירות צוללים ללב החדשות, דיווחים מעזה. ישראל מנסה להתנקש, לסכל את מוחמד סינואר. חושבים בצה"ל בשב"כ שהוא חיסול מוצלח של האיש מספר 1 בחמאס בעזה, מוחמד סינואר. גוברת הערכה במערכת הביטחון שהחיסול הזה צלח. 7 חודשים אחרי חיסולו של יחיא סינואר, מוחמד סינואר כנראה חוסל במנהרה מתחת לבית החולים האירופי בח'אן יונס. 9 פצצות חודרות בונקרים שבעצם פגעו בתוואי המנהרה שהוקם במתחם. התמונות שמגיעות משם מראות הרבה מאוד פגיעות של פצצות דרילר כאלה, פצצות שחודרות לתוך האדמה, במטרה להקריס בעצם את המתחם התת-קרקעי שבו כנראה שהה מוחמד סינואר, כי הרעיון פה, כמו שאמרתי, הוא לחסום את כל הפתחים של המתחם התת-קרקעי ובעצם לקבור את כל מי שנמצא בתוכו. המתחם התת-קרקעי זה מתחם של פיקוד ושליטה, חמ"ל, של חמאס, כמו בית חולים שיפה, אתה זוכר? אז מתחת לבתי החולים האלה יש מתחמים של חמאס שהוא מקים שמה, של הזרוע הצבאית של חמאס. سمعتوها؟ بعدهن لسه بيحكوا انه مقر قيادة حماس كان تحت مستشفى الشفاء، دمروه وارتكبوا مجازر فيه، خطفوا منه المرضى والاطباء، اعتقلوهن، عذبوهن لحد ما منهن استشهدوا، وبعدين اتضح للعالم كله انه لا في مقر ولا قيادة، بس الكذب بيجري بعروقهن. وكعادتهن بدوا النشرات متحمسين، بس ما لحقش الخبر يغلي على النار خف الحماس، وصاروا يقولوا ممكن ما مات، يمكن ما كانش اصلا بالانفاق تحت المستشفى. יש עוד אין אישור שהוא חוסל, נשים את האופטימיות הזהירה שהייתה בתחילת הערב בצד, עדיין לא יודעים, ולכן יש סבירות שמוחמד סינואר לא שרד את ניסיון החיסול, אלא פשוט לא היה במקום. זה דבר שצריך לזכור אותו עכשיו, לא ברור עדיין אם מוחמד סינואר חוסל. עכשיו בואו נסתכל על שני המצבים. אם הוא לא חוסל, המשא ומתן יימשך באותה דרך שהוא היה עד היום. אם הוא חוסל זה אירוע פשוט מדהים. יוצאת משלחת ישראלית לדוחה, הצד של חמאס אין לו פתאום עם מי לדבר. זה יכול לפתוח את הפתח להתגמשות יותר משמעותית. צמד האחים הרצחני הזה היה הגורם הכי קיצוני. وطبعا الإعلام بلش يتداول بسيرته الشخصية وينفخوا بالخبر لتعزيز الإنجاز، وزعموا إنه محمد السنوار هو من اللي كانوا ورا اختطاف الجندي الإسرائيلي جلعاد شاليت بال2006 عشان يحرر أخوه يحيى السنوار بصفقة التبادل بال2011. وبهالأيامات بتولى مسؤوليات كبيرة بعد اغتيال مروان عيسى ومحمد الضيف ويحيى السنوار، وقالوا إنه تنفذت ضده محاولات اغتيال فاشلة، وبيته في خان يونس تدمر عدة مرات في آخر 20 سنة، وانسجن بال91 9 شهور في سجون الاحتلال. وهات لك حكي بخلصش عنه. יחיא סינואר באמת היה המנהיג והמוח בה"א הידיעה של חמאס, אבל הוא חב, הייתי אומר, חלק גדול מאוד מהקריירה שלו, מההצלחה שלו, לאחיו הצעיר, מוחמד סינואר, וכמובן האיש שהיה אחראי על חטיפת גלעד שליט, ומכאן גם חיזק כל כך את אחיו שהיה בכלא, האדם היחיד, האסיר היחיד בבתי הכלא בישראל, יחיא סינואר שידע שהוא משתחרר בוודאות בעסקת שליט. האיש שהביא לשחרורו ובעצם חיזק את המעמד של יחיא סינואר עצמו בתוך חמאס. رح تشوفوا إسا بعينكو كيف كلهن كلبوا زي الببغة، بياخدوا الرواية من الجيش وبرددوها. محمد السنوار هو العقبة أمام صفقة، وخد لك شيطاني فيه، عملوها من قبله كتير مع الضيف السنوار. زمان هلكونا حكي بإنه يحيى السنوار هو العقبة الكبيرة أمام صفقة. كلهن عقبة إلا نتنياهو. מוחמד סינואר, נגיד מילה, מי שלא
לא מכיר, הוא המנהיג החזק של חמאס היום, הוא מקבל ההחלטות העיקרי, ואגב, מהמתנגדים הבולטים לעסקת חטופים. מתארים אותו בימים האחרונים כמי שהוביל קו קיצוני אפילו יותר מאח שלו, משיחי, איסלאמיסטי, התנגדות לכל פשרה, התנגדות לכל המשך פעימות החטופים. הוא היה המתנגד המרכזי לכל עסקת חטופים. גם אלה שמתחתיו כבר רצו בה, גם חמאס חול מעליו רצו בה, והוא בלם כל דבר. עכשיו צריך לראות כיצד הדבר הזה ישפיע על הסיכוי לקדם עסקה. מוחמד סינואר בעצם הוא היה מנהיג את הקו הנוקשה והבלתי מתפשר של חמאס, מתנגד לעסקה שלא בתנאים של חמאס, של הפסקת מלחמה, נסיגת כוחות צה"ל מרצועת עזה, שיקום הרצועה, הישארות חמאס ברצועה, אי גירוש והגליה שלו ושל אחרים מחוץ לרצועה כדי להתקדם לעסקה, והתעקש על עסקה כוללת, הפסקת מלחמה, שחרור כל החטופים והישארות חמאס. חיסולו, אם הצליח, הוא יסיר מכשול עיקרי בפני عسكة. سمعتوا التناقض؟ منين معارض للصفقة ومنين عنده شروط للصفقة؟ بس منيح اللي في عندهم محللين يشهدوا يذكروهن إنه اللي خرب الصفقة هو نتنياهو. واحد من المحللين قال إنه نتنياهو لو قتل كل إخوة السنوار وأخته كمان معهن نتنياهو مش حيكفيه وحيكمل حرب. بس لتصحيح المعلومة، الشهيد يحيى السنوار ما عنده خوات، عنده إخوان محمد وزكريا، وإذا عنده الله يحميها من شرهن. בוא נספור כמה מנהיגים נורא חשובים של חמאס כבר חיסלנו והרגנו, ואיפה אנחנו היום. מה זה חשוב כמה מנהיגים עוד תהרוג אם אתה לא עושה צעדים לסיום המלחמה? רגע אחד. דבר שני, לגבי עסקת החטופים ששאלת. מי שעצר את עסקת החטופים שהייתה על השולחן ועמדה בפני מימוש זה אנחנו. לא יחיה ולא מוחמד ולא אף אחד אחר. ולכן לפני שאנחנו אומרים, שמעתי גם את אלון וגם את אור, הוא מתנגד לעסקת חטופים. הם לא מתנגדים לעסקת חטופים, הם רק אומרים המחיר, ואנחנו יודעים את זה. מתנגדים זה לא מקדם אותנו בכלום. חיסלנו את ההוא ואת ההוא ואת ההוא, וזה לא מקדם אותנו בכלום. הממשלה הזאת לא רוצה לסיים את המלחמה. נתניהו רק היום הודיע לפורום חדש של פצועי מלחמה, שאם חמאס יסכים להחזיר 10 חטופים ניקח, ואז ניכנס. הסיבה היא, מה שמדובר פה כבר 1 ו7 חודשים. סוף המלחמה אומר תחקור, נפילת הממשלה, הגעה לבחירות, וזה הם לא מוכנים לקחת על עצמם, לא עם מוחמד, לא עם יחיה, והבנתי שיש להם גם אחות. אז גם אחרי שהיא תחוסל, עדיין לא יספיק. طبعا في منهن شافوا انه تزامن محاولة الاغتيال بالضبط مع توقيت خطاب ترامب في السعودية نوع من التحدي لترامب، بس عرايهن مش رح تأثر على المحادثات هناك لأنه ما حدش بالسعودية فارق معه اغتيال محمد السنوار على קולתהן هن. זה מעניין כי התקיפה התבצעה פחות או יותר ברגעים שבהם טראמפ אומר לבן סלמן, אנחנו לא רוצים הפצצות באזור הזה של המזרח התיכון, אנחנו רוצים מסחר. וזה מעניין כי ממש בזמן שהוא מוציא את המשפט הזה מפיו, צה"ל מנחית תקיפה משמעותית בח'אן יונס. זה נקרא in your face. איש באולם הגדול בריאד לא יזיל דמעה על מותו של מוחמד סינואר. יכול להיות שזה קורה בעיתוי מדהים, כי העיניים גם לריאד. יש עכשיו נאום של טראמפ, וממש כן, כל זה קורה בזמן נאום טראמפ בריאד, נכון מאוד. إسا نيجي للحوثيين، خليت لكم إياها لمسك الختام اللي بوقت خطاب ترامب في الرياض أمطروا إسرائيل صواريخ ولخبطوه. جبت لكم لحظة ما قطعوا حكيهن عن اغتيال السنوار وضربت صافرات الإنذار وبطلوا عارفين يكملوا بث ولا يفوتوا على الملاجئ من صواريخ اليمن. רגע, נותן התראה ראשונית על שיגור טיל מתימן שיצא לפני כמה דקות. כבר מגיעים ההתראות, אז אנחנו רואים פה, אתם רואים פה על המסך. שפלת יהודה, מרכז הארץ, שרון. רואים גם שומרון, מרכז הארץ, ירושלים, אבל גם ירושלים. מאוד מעניין אותי אם הירי הערב הוא כתוצאה מהידיעות שלהם על זה שניסינו לחסל את סינואר. יכול מאוד להיות. או שאין לזה קשר. אז אכן אנחנו מדברים על טיל שמשוגר בידי המורדים החות'ים תוך כדי הנאום של טראמפ בסעודיה. אגב, הוא כידוע עובר מעל סעודיה. בדרך אלינו מיורט בהצלחה בידי החץ 3. מאז צה"ל חזר ללחימה בתוך הרצועה ולמעשה תמה הפסקת האש, החות'ים שיגרו כ-36 טילים בליסטיים וכלי טייס בלתי מאוישים לשטח מדינת ישראל, וכפי שאמרת נכון, הירי הזה מתבצע בזמן הנאום של טראמפ שמבקר בימים אלה במזרח התיכון. אבל כאמור ההסכם שהשיג טראמפ עם החות'ים הוא בכל הקשור לארצות הברית ולא לישראל. وهيك قالوا بالعبري